אם אני חוזר לדברים של חברת הכנסת מיכאלי, צריך לומר שהיא לפחות הפעם בצורה מאוד ישירה וישרה לא ניסתה לעטוף את החוק בכל מיני אבירות עקרוניות, אלא בעצם דיברה רק על אדם אחד, על ראש הממשלה בנימין נתניהו, רק על הרצון לראות אותו מוזז מתפקיד ראש הממשלה חרף רצון הציבור שבחר בו, וכל האמצעים והניסיונות כשרים מתיקים שאין להם, לא רק שאין להם בסיס משפטי אמיתי, אלא שגם נעשה שימוש פסול בהדלפות בעדי מדינה ודרך גיוסם ודברים אחרים כדי לבנות אותם, ועד חקיקות שתכליתן להביא למצב שימנעו דה פקטו מראש הממשלה הנבחר לכהן. אני חושב שדין כל הדברים האלה הוא אמירה אחת מאוד פשוטה: מי שקובע בדמוקרטיה מי יהיה ראש הממשלה זו לא היועצת המשפטית לממשלה, זה לא בית המשפט העליון, זה לא קומץ אנשים כזה או אחר, זה אך ורק העם. ומי שרוצה לקחת מהעם את הזכות שלו ואת הסמכות הכל כך בסיסית הזאת, רוצה אולי לעשות דבר שבעיניו הוא נכון פרסונלית, אבל הוא בוודאי לא דמוקרטי, הוא בוודאי לא צודק,